אנחנו רוצים לומר עכשיו שלום לדוקטור חי איתן כהן ינרג'וק, מכון ירושלים, לאסטרטגיה ולביטחון, מרכז משה דיין, ומומחה לטורקיה. שלום לך. שלום, שלום, ערב טוב. ערב טוב, בוא נעשה סדר. הדיווח הזה עד כמה הוא אמין? לפי מה שדווח בתקשורת הטורקית, אנחנו מבינים ש-15 אנשי מוסד כביכול הסיינים, הם נעצרו, עדיין אנחנו לא יודעים את הזהות שלהם, אז אנחנו רק יכולים להסתפק על הדיווח שהודלף ככל הנראה במכוון לתקשורת הטורקית על ידי הארגון הביון הטורקי. ואני רק רוצה להדגיש פה כמה נקודות מאוד חשובות. לפני כחודש ימים בעיקר, היה דיווח בטורקיה ששבעה פלסטינים נעלמו, ויתכן מאוד שמה שאנחנו רואים היום זה הזנב של אותה הפרשה. ייתכן מאוד, אני לא יודע. כמובן, זה, תחשוב שזה איזשהו פאזל מאוד מורכב שחייבים לפענח עוד יום. מה התגובות לכך בטורקיה? בציבור הכללי של שם הדבר כזה? עכשיו, מקיר לקיר אני ראיתי שזה דווח, אז זה לא דבר מוסתר שאף אחד לא רוצה לדבר, כן? ובסופו של דבר, אני גם חושב שזה יותר בעיניי סוג של מסר לאיראן. למה לאיראן? משום שרק לפני כשבוע ימים, במחוז ון, במזרח טורקיה, טורקיה עשתה מבצע דומה הפעם לנגד מרגלים איראנים. וייתכן מאוד שבאמצעות הצעד הזה, כביכול כלפי אנשי מוסד בטורקיה, אז ייתכן מאוד שטורקיה מעבירה מסר לאיראנים שאנחנו לא רק עושים צעדים נגדכם, אלא אנחנו גם נוקטים צעדים כלפי ישראל וכל מיני מדינות שונות שכן פועלות בתוך שטחנו. זה בעצם, אני חושב שזה המסר העיקרי. כן, אתה יודע, דוקטור כהן, היחסים עם ישראל, יחסי ישראל-טורקיה, הם לא יחסים טובים בשנים האחרונות, ומחר בנט, ראש הממשלה, צפוי לבקר אצל פוטין. מה מקומה של טורקיה במשולש הזה, ישראל, רוסיה, טורקיה? זה עשוי להשפיע על הפגישה מחר? ברגע שאנחנו מדברים על ישראל, רוסיה וטורקיה, המחנה המשותף של שלושת המדינות ההן, כמובן סוריה. שלושת המדינות פועלות בסוריה. נכון להיום לישראל יש איזושהי הבנה, ערוץ תקשורת מאוד בריא עם הרוסים, וגם ככל הנראה גם ראש הממשלה בנט יתעדכן על ההבנות בין טורקיה לרוסיה. למרות העובדה שאני אומר הבנות, אני גם רואה שמשטר אסד ממשיך להפציץ את העיר אידליב, וכתוצאה מכך שם האזרחים נהרגים. כן, המילה ארדואן או השם ארדואן יעלה לדעתך מחר בפגישה הזו? אני חושב שכן. מן הסתם טורקיה היא שחקנית מאוד חשובה, ואם אנחנו מדברים על מזרח התיכון, אני חושב שטורקיה חייבת להיכלל בתור, בכל משוואה אפשרית. כן. דוקטור חי כהן, חי איתן כהן, ינרג'וק, תודה רבה לך. תודה לכם על הבמה המכובדת. ערב טוב. תודה, תודה.